עוד תחזרו לפרשת וולמרט, אז לפני כן בואו נמצא להפסקת פרסומת, או יותר נכון הגרסה המרוקאית של הפרסומות הישראליות, כפי שמציג אותם הקומיקאי פיני פרץ. واخا شكي دابا ندخلوا البنات المفخره هذيك 5 عارفه بغيتي هذيك عليك الدار دابا نكتفلك شهادتك واش هذيك مشيتي بحال هكا تشوفني مشيت بحال الوليه دابا نكتفلك 3 هذيك 3 وين حلويها حلويها حلوه والعينية شريكم طريق فايتينا فاي يا بنت بلادي سلموا لي عيني يا بنت بلادي سلموا لي عيني. כן, יפה. הילדים המרוקאים של קסטרו, חמוד. יש בהם שם משהו שהוא טוב מרוקאית, אפילו על אדיר מילר. נכון. סיבה, אנחנו נחזור אלייך עוד רגע בינתיים.